חושב שאנחנו, התכנסות הזאת, התכנסות לכבוד, לכבוד ספר. אבל שחיי אדם, יש כל מיני דברים שעוברים בחיי אדם, והוא יכול להקטין אותם, לגמד אותם. וכשאנחנו נותנים מקום, מקום של הודעה, מקום של שמחה, מקום שאנחנו מתכנסים כולנו לכבוד דבר, זה מעצים אותו, זה מגדיל אותו, זה מנחיח אותו. ואכן, כשיוצא חוברת כזאת מכובדת, כמו החוברת הזאת, קול ברמה, זה בהחלט, בהחלט סיבה להוקיר ולשמוח בבית המדרש, גיליון למדזיין, 37 כרכים של קול ברמה, אם תסתכלו ככה באיזה ארון ספרים, אז זה ככה תופס שני מדפים. זה בהחלט נתח מאוד מאוד מכובד של חידושי תורה ושל פירות ראויים. ולכן אנחנו חושבים שזה נכון להתכנס סביב הדבר הזה כדי להעצים אותו. להעצים אותו, להעצים את ההודעה לקדוש ברוך הוא על העניין. להעצים את החשיבות של הכתיבה. הגמרא אומרת, גמרא שדווקא חוזרים עליה ככה בצערנו הרב בשנה האחרונה, הגמרא אומרת שאשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, והרוגי מלכות אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. זה בא ביחד שם. אז החלק השני של הרוגי מלכות שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, הוא אקטואלי מאוד, אבל אשרי מי שבא לפה, כן, כתוב שם שהוא נרדם, ואז הוא שאל אותו, מה ראית? הוא אמר לו, ראיתי עולם הפוך, עליונים למעלה, תחתונים למטה, ואשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אומר המהרש"א, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, המהרש"א זה מפורסם, עיקר החריטה של הלימוד, עיקר ההשפעה של הלימוד באה מכתיבה, כך אומר המהרש"א. והמשמעות היא שבאמת הכתיבה היא, קודם כל במובן הפשוט, הכתיבה היא שאדם כותב, אדם כותב לעצמו, אדם מסכם לעצמו סוגיה, זה באמת משפיע לאדם, זה נכנס לליבו. אבל יותר מזה, כשאדם כותב חידושי תורה, אז זה לא רק לעצמו, זה משאיר בעולם וזה מפתח בעולם, ולכל דבר כזה יש לו אחרי זה גלגולים וגלגולי גלגולים, תגובות, וזה משפיע על עוד השפעות. ולכן אני חושב שזה באמת מפאר מאוד את בית מדרשנו, שאנחנו זוכים לעניין הזה שמדי שנה, מדי שנה יוצא ביטאון כזה. אני מוכרח להודות לאנשים שעוסקים במלאכה הזאת, בראשם הרב נתי שמוביל את העניין, ולעזר רב, והמערכת כולה שכתובה פה, מערכת של רבים מתלמידי הישיבה, צעירים ומבוגרים יותר, ובאמת זה מאוד יפה. מי שיסתכל יראה שגם מי שעושה את העבודה הטכנית, גם הוא בוגר הישיבה, שמואל אסרי, וגם לו תודה רבה, וגם זה הקנקן, הקנקן, אתם תראו את החוברת, הקנקן הוא מכובד, ומגוון הכותבים הוא מפואר, וכל הדבר הזה הוא בהחלט, בהחלט מכבד אותנו, מייקר את התורה שלנו ויוצר מוטיבציה גדולה, ובעזרת השם, בגיליון הבא, שהוא יהיה גיליון למדחת, יהיה בו גם מאמרים של תלמידי שיעור א' פה בישיבה עכשיו, יהיה גם, וזה מסורת ומחנך, וזה נפלא מאוד. אני רוצה להגיד שאת ה... הביטאון הזה, אנחנו מקדישים אותו לזכרו של ידיד של הישיבה, שמוליק רוזנבלום, שהוא גם סבא של תלמיד וגם אבא של בוגר, אבל חוץ מזה, שמוליק רוזנבלום, הוא שייך לקומה למטה. מדי פעם מגיע מי שעושה פה את המאזן של הישיבה במשרדים, אף אחד מכם לא מכיר ולא יודע, אבל הוא באמת היה ידיד יקר של הישיבה, ו... רואה חשבון של הישיבה בעיקר מגיש מאזן של כל עמותה, צריכה להגיש מאזן,
אבל שמולי קיים הגיע בעצמו לישיבה במשך כל השנים. ראשית הוא היה ידיד של הרב שוגרמן, של הרב שוגרמן שהיה פה ראש הישיבה לפניי, והם היו ידידים אישיים, אבל מעבר לזה הוא היה מגיע בפועל כל שנה, למרות שיש לו הרבה עוסקים והרבה עובדים, אבל הוא ראה בזה עניין. תמיד, תמיד זה לא הסתכם בצדדים החשבונאיים שעליו, עליהם הוא היה מופקד, אלא זה היה בעצות טובות, עצות מעשיות ומקצועיות שהיו אכפת לו, וכל מיני דברים בתחומים שונים מעשיים של הישיבה. אבל יותר מכך, מעולם לא ישבתי איתו באף ישיבה שבה לא נפתחה בדברי תורה ובמה שהוא מלמד ובמה שהוא קשור, ותמיד דיבורים על הקשר שלו לבית המדרש שלו, הוא היה בוגר קרם ביבנה, תמיד זה היה מאוד משמעותי, וכל הדבר הזה, האישיות המיוחדת הזאת, עם כל הטמפרמנט המיוחד שלה, היא חסרה לנו, וחשבנו שזה ראוי להקדיש את הגיליון הזה לעילוי נשמתו. הכל ברמה הזה הוא שונה מכולם, בגלל שהוא תורה שלמדתי באף. תורה שלמדתי באף, אנחנו תוך כדי מלחמה, מלחמה ארוכה, מלחמה של שנה, ואנחנו זוכים שגם בתוך המלחמה התורה של בית המדרש שלנו המשיכה, ברוך השם, ככה בעזרת השם תמשיך, אבל גם אנחנו מייצרים תורה של חידושי תורה, תורה שבכתב, ולכן הכל ברמה הזה הוא מיוחד. המאמר שמופיע פה, מאמר שלי, עוסק באישיותו של בניהו בן יהוידע, שהוא אישיות, בניהו בן יהוידע היה שר צבא, שר צבא של שלמה, היה מגיבורי דוד, אבל הוא אישיות אלומה, וחז"ל קושרים את הכוח שלו ואת היכולות שלו דווקא לכוח של תורה, לכוח של בית המדרש, וזה בדיוק מחבר אותנו לכל המציאות הזאת שאנחנו נמצאים בה. המאמר שלי מסתיים במילים, אני לא אדבר עליו יותר, אבל מסתיים במילים שספתותיהם של גיבורי דוד, כמו בניה בן יהוידע ודוד המלך בעצמו, דובבות בקבר בשנה הזאת, כשהם רואים את בית המדרש שלנו, שנחסר מהרבה תלמידים שמשרתים, הרבה תלמידים שמגויסים, אבל בכלל חלקם של בני התורה במלחמה הזאת, ואני חושב שספתותיהם של גיבורי דוד, שיודעים את החיבורים האלה, של להתקשות כערב כשיוצאים לקרב ולהתעדן כתולעת כשלומדים תורה, הם מתחיים בשנה הזאת. ודווקא בגלל זה אני רוצה להזמין, אנחנו פה לא יהיה ערב ארוך, ידברו פה שניים מהכותבים, צעיר, אחד מצעירי הכותבים ואחד מוותיקי הכותבים. אז, ובאמצע יהיה שיעור של הרב יגאל אריאל, שגם הוא יש לו פה מאמר, אז זה הכל מה שאנחנו לא יותר מזה. ואני מבקש להזמין את רועי אלעד, שיש לו מאמר בביטאון הזה, דווקא את רועי, שהוא רועי, הוא בצבא, רועי התגייס בהתחלה לכיוון אחד בצבא, והיום הוא נמצא בתהליך של פיקוד, איפה רועי? אני לא רואה אותו. ובכל אופן, תוך כדי שהוא בצבא, מופיע מאמר שלו בביטאון שלנו, ואני חושב שזה מאוד מתאים, זה מאוד מתאים בתקופה הזאת, דווקא מאמר של מישהו לוחם. אז בבקשה רועי. טוב, אז את המאמר שלי, למאמר שלי קוראים שופרה של אחדות. המאמר שלי נולד על גדות הירקון לפני בערך שנה, בבין הזמן אם לא לדאוג. יש לי מזה כמה זמן, ככה כמה פנקסים שאני כותב בהם, כמה רעיונות, דברים שעולים לי לראש, שומעים? זה בסדר? כן. כל מיני דברים שעולים לי לראש, באמת כותב ככה מהלב, ודבר שמאוד ישב עליי בתקופה הזאת, זה היה העניין של האחדות, באמת ישב על כולנו. היה באמת מצב מאוד מאוד מאתגר ומורכב, מה שגרם כאילו באמת לפיצוץ ביום כיפור, מי שזוכר, בכיכר דיזינגוף, מה שקרה שם, וזה היה באמת בבין הזמן עם אחרי יום כיפור, וזה מאוד מאוד ישב עליי, היה גם את הפרויקט של אחים מדברים, וניסינו ככה להיות מעורבים בעניין הזה. זהו, זה באמת ישב עליי, ואני ככה התחלתי לכתוב על זה, ותוך כדי הכתיבה, באמת עלה לי איזה סימן כזה, איזה משהו, באמת איזה דיבור ככה אלוקי,
לא, כאילו, באמת ככה אני חושב שיש כאן איזה סימן במציאות. זה בא בהקשר לכך שיובל לפני כן, היה בדיוק את מלחמת יום כיפור, זה היה מיום כיפור עד יום כיפור, 50 שנים. ויש רעיון של הרב קוק, הוא כותב ב-NIA באחת המקומות, שמה העניין של יובל? איש של אדמתו תשובו, וקראתם דרור, הכוונה להחזיר את האדם למהות שלו, להחזיר את האדם לעצמות שלו, את האדם, את העולם, את האומה הישראלית, כל דבר כזה, באמת להחזיר חזרה. ודבר שמאוד זרח בנו, מאוד היה משמעותי ביום כיפור, זה העניין הזה של האחדות. דווקא שם כל הציבור באמת נרתם, וכולם עלו וכולם עזרו, אם זה בגולן, אם זה בסיני, תמיד הרב איזנטל מספר איך, איך היו מרכיבים צוות טנק במלחמת יום כיפור, ארבעה אנשים הגיעו, מפקד תותחן, נהג טען, יאללה, תעלו, תצילו את עם ישראל. וזה היה מאוד מאוד מודגש כזה, שאנחנו עם אחד ואנחנו באים ואנחנו ביחד בנושא הזה, וחמישים שנים אחר כך, שחמישים שנים זה בעצם תקופה ארוכה, הרב שם מסביר שזו תקופה ארוכה שיכול להיטמע רעיונות, יכול להשתנות דברים באופן מהותי, באופן שורשי בעם. אז אחרי החמישים שנה האלה, בעצם בא השופר ביום כיפור של היובל ואומר תשובו. והרגשתי שבאמת 50 שנים ממלחמת יום כיפור שהאחדות באמת זהרה וזכה בנו, לבין יום כיפור של מה שקרה בכיכר דיזינגוף, אולי קרה האירוע הזה, אולי באמת איבדנו את עצמנו בנושא הזה של האחדות, ואנחנו חייבים איזה קריאה אלוקית, חייבים איזה משהו שיעורר אותנו, שיעורר אותנו מהיסוד. ובאמת כאילו אמרתי, אנחנו צריכים איזה משהו, צריך כאן איזה התעוררות, ככה כאילו רשמתי לעצמי, וכמה ימים אחר כך באמת לא צריך להרחיב, הגיעה שמחת תורה עם כל הנוראות שלו, וחשבתי שאולי באמת יש כאן, אולי זאת הקריאה שחשבתי עליה. קישרתי את זה, מי שמכיר, למאמר שופרות של הרב קוק, מאמר מאוד חשוב, מאוד עיקרי, הוא מדבר על שלוש סוגי שופרות כנגד שלוש סוגים של גאולה, שקשורים גם לשופר הלכתי, כאילו יש מושג של שופרו של משיח, כוונה שהשופר, שכאילו המשיח תוקע בשופר, לגאולה. ויש גם שלוש שופרות מבחינה הלכתית, שלוש סוגים של שופרות, והרב מקביל ביניהם. הוא אומר, יש את השופר הגדול, המצוין, זה שופר של איל, שזה לכתחילה כדאי לתקוע בו, וזה שופר של גאולה, זה שופרו של משיח, שבא מתוך רצון אמיתי של עם ישראל לערכים ואידיאלים לבוא ולגאול ולהתקדם ולהשתפר. מתחת לזה יש את השופר הבינוני, שזה שער בהמות, שהוא בעצם בא ואומר, אנחנו רוצים לאומיות כשער העמים, אנחנו רוצים להיגאל, אנחנו רוצים שיהיה לנו טוב, שבאמת נצליח פה להתמקם ולהתחזק, אבל לאו דווקא כי אנחנו מאמינים באידיאלים ובערכים, אלא כי ככה כל הגויים, וזה באמת הרב השווה קצת לציונות. ברור שגם בזה יש קודש, אבל זה לא באופן מודע. והדבר השלישי זה שופר קטן. שופר קטן זה בהלכה, זה שופר של בהמת מאה, או שופר של בהמה של עבודה זרה. הרב מקביל את זה לשופר ש... באים הגויים, באים האויבים שלנו, והם תוקעים לנו בעל כורחנו. זאת אומרת שהם באים והם מכריחים אותנו. והם עושים איזו התעוררות כזאת, ככה שמרידה את הכל וגורמת לנו לשינוי וגורמת לנו להתעוררות, כי אין מה לעשות, כי הגענו למצב כזה שאנחנו חייבים שזה יגיע מבחוץ. וככה אחרי המלחמה באמת חשבתי על מה שכתבתי ואמרתי, אולי זה באמת השופר הזה, אולי זה מה שהיינו צריכים, ובאמת לא צריך להרחיב כמה נושא האחדות אחרי המלחמה כל כך היה משמעותי, ופתאום הכל התעורר, ופתאום כולם מדברים כמה כולם אחים אחד של השני, וכמה אנחנו עם אחד. זהו, ואז באמת ככה זה הסתדר לי בראש. זה בגדול המאמר, עם המון נקודות לפה ולשם, אני לא ארחיב את הכל, אתם מוזמנים מאוד לקרוא. זהו, ככה... אבל באמת דבר אחרון שאני ארצה למסור מפה, באמת תכתבו, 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 תכתבו. אין לכם מושג כמה זה עוזר, כמה זה טוב, כמה זה תורם. אם זה בשבילכם, אם זה באמת לסדר את הרעיונות, סיכום סוגיה, דבר תורה, דבר כזה או אחר, באמת שזה יהיה מסודר, שזה מבואר, שזה בהיר. וגם המון פעמים אתם מגיעים לעולמות שאתם בכלל לא הייתם חולמים שהייתם מגיעים אליהם. אתם מתחילים לכתוב, ופתאום הגעתם לזערה, אתם לא יודעים מה אתם הולכים בכלל, וטק, טק, טק, והנה זה מתגלגל. זה באמת, באמת אני מאוד מאוד ממליץ על זה. וגם בשבילכם, וגם בסוף בשביל הסובבים אתכם, בסוף כתיבה, יצירה, התפתחות, זה המהות שלנו, זה המהות של עם ישראל, זה המהות של תורה שבעל פה, זה המהות של בית של תורה, שיש בו בעצם את ההתקדמות הזאת שאנחנו באים ואנחנו מפתחים.
זה מה שקורה פה בעולם, אנחנו באים ואנחנו עושים פה השתלמות, מי שמכיר השתלמות והשתלמות, אנחנו באים ואנחנו משפרים, זה העניין שלנו, אנחנו כותבים בעצם. ברור שיש עניין בללמוד תורה ולהכיר תורה לשמה, אבל יש מעלה מיוחדת לבוא ולהביא תוצאה מוגמר ולהביא רעיונות שאנשים אחרים יוכלו לקרוא ולהבין ובאמת להגדיל תורה ולהדירה כפשוטה. וזהו, באמת אם אחד מכם היה לוקח את הדבר הזה, מישהו שלא יתחיל לכתוב ויתחיל לכתוב, מזה באמת די לי. זהו, תודה. תודה רבה לרועי, ואני אומר לך רועי, שתכתוב, גם קורס קצינים אפשר להוציא מאמר בגיליון הבא, בעזרת השם. הרב יגאל אריאל, ראש מוסדות רוח הגולן, רבה של נוב הרבה שנים, ופה בבית המדרש אנחנו נמצאים ערב יום הכיפורים. הרב יגאל עמד פה בראשות הישיבה בתקופה הראשונה, עמד פה כשליח ציבור, לא פה, ברמת מגשימים, בעיצומו של יום הכיפורים, תפשין למדלת, והרב יגאל יש לו פה גם כן מאמר בספר, אנחנו מתכבדים בזה שהרב יגאל פה ומודים לו, הוא בא מיום ארוך, ואני באופן אישי מודה, אחרי הרב יגאל ידבר שמעון טל, שהוא מחזור ב', גם הוא ככה היה שם באותו זה, ובזה נחתום. הרב יגאל, בבקשה. ערב טוב. האמת היא, שמעתי את קצת הדברים, אני יכול ללכת, אמר את כל מה שצריך להגיד. קודם כל, לכתוב זה חשוב מאוד. אני חושב שהישיבה חייבת לחייב. לא יכול להיות שסטודנט כותב כמה עבודות בסמסטר ובשנה, ובחור ישיבה מרחף בעננים, הוא לא עושה, זה מכשיר מעין כמותו. אז זה דבר ראשון, מסכים עם מה שנאמר פה מקודם, וחוץ מזה כל מה שאמר על היובל, זה מה שרציתי להגיד, אני כבר פטור מלומר. תראו, באמת קרה לנו משהו מופלא. התורה מדברת על עולמו של יובל. יובל זה עולם שלם. ולנו, בחיינו, פתאום זה קרה. הישיבה חוגגת יובל פלוס, ואנחנו... הישיבה קמה לפני מלחמת יום הכיפורים, ועכשיו אנחנו... בתוך המלחמה הזאת, 50 שנה בדיוק. יש איזו מחזוריות כזאת. זאת אומרת, היובל היה אמור להיות מין סולם שמחבר את אותנו, את העבר, אל העתיד, בין כל השופר של מעמד הר סיני, במשוך היובל, למה יעלו בהר, לבין השופר של עתיד לבוא, השופר הגדול, מה קורה בין שניהם, אז יש יובל. היובל זה שופר. ביובל צריך, ועברתם שופר תרועה, כך קוראים ליובל, ביום הכיפורים, ביום הכיפורים מעבירים שופר תרועה, וזה מחולל את הדרור, זה עושה את היובל. ובין הראשית לבין אחרית יש יובלות, סופרים, יובל אחרי יובל, יובל אחרי יובל. וכל יובל מרים אותנו מקום יותר גבוה, יותר למעלה. חסידים אומרים, אנחנו אומרים ביום כיפור, שמונים את ההזעות, אחת למעלה ושבע למטה.
הסופרים, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים וכולי. החזנים מנגנים. זה עמוק מאוד. מה זה אחת ואחת? יש אחת למעלה ושבע למטה. ביום כיפור אנחנו צריכים להתחיל מלמטה. צריך לפתוח, פיתחו לפתח כחודו של מחת. אבל אז, אחרי שאנחנו סופרים מלמטה, אחת ועוד אחת וכולי, אנחנו מגלים את האחת למעלה. זה אחת ואחת. היובל הוא גבוה מאוד, הוא בא ממקום הכי גבוה. זה שנת הדרור. אבל הוא לא יבוא בלי המעשים שלנו. אנחנו מייצרים אותו. אבל אחרי שאנחנו מייצרים, מתגלה הדרור השמימי, העילאי, הגדול, הנשגב. אז ככה אנחנו מתקדמים מיובל ליובל. היה פה לפני חודש, התאספו בוגרי הכולל שהיה פה לפני 50 שנה. הקמנו מיד אחרי המלחמה, היה פה כולל, אז למדו בו כל גדולי הדור, רב בן אילון, רב בן דהן, רב שמואל אליהו, רב קמינצקי, חבורה נכבדה. ואמרתי להם, קראתי לכם לפני 50 שנה, אחרי מלחמת יום הכיפורים, לבוא בשביל רומם את הגולן. נמגיד על זה כמה מילים אחר כך. עכשיו, אני קורא לכם, בואו נקים את הכולל הזה מחדש. יש משימות חדשות. אנחנו הולכים קדימה. הייתה משימה שלפני 50 שנה, זה היה עולמות של יובל. עכשיו אנחנו ביובל חדש. צריך להתחיל מההתחלה, יש מה לעשות. אבל לא מתחילים מההתחלה, אנחנו מתחילים ברמה אחרת לגמרי. הרי אין להשוות את מה שהיה לפני 50 שנה לבין מה שקיים היום. לפני 50 שנה היו בארץ 2 מיליון יהודים. היום יש 10 מיליון. הפכנו למעצמה מדעית, טכנולוגית, רפואית, כלכלית, תורנית. אנחנו מקום אחר לגמרי. הישיבה קמה, המטרה הייתה להביא את התורה לתוך ההתיישבות יחד עם הקמת ההתיישבות. ההתיישבות שקדמה למלחמת ששת הימים, ההתיישבות הציונית הדתית, התחילה 30-40 שנה קודם. אבל באו חלוצים דתיים, הקימו התיישבות, אבל הרבנים לא היו. הרבנים באו מאוחר בדרך כלל. וכשהם באו, כבר המצב היה על הפנים. בהתיישבות הזאת, אחרי מלחמת ששת הימים, אמרנו, אנחנו נעשה אחרת, אנחנו נבוא יחד עם המתיישבים, נביא את התורה יחד, והכל יראה אחרת. ובאמת זה קרה, ישיבה, כמו הכולל אחר כך, עשו גדולות ונצורות. פני ההתיישבות בגולן, היום הם, בכלל, הגולן הוא נחשב היום מעצמה תורנית, תורנית, חינוכית, כי הישיבה קמה, הישיבה עשתה מה שהייתה צריכה לעשות. תראו, היה רמת מגשימים,
היה היישוב הגדול, הראשון, הדתי, פה בגולן. הם אמרו, הם לא רוצים רב. לא רוצים רב. אז לא היה רב. אבל בחזקל דאום בא לכולל. והוא היה אברך בכולל. הוא גר ברמת נגשימים. והוא גר ברמת נגשימים. אברך נחמד. התחיל לתת שיעורים, דף יומי, כל מיני. לאט לאט מילא את כל המשבצת שרב ממלא במקום. אז התחילו להגיד, כבר יש פה יהודי שעובד, ניקח ממשרד הדתות לפחות את הכסף, כדי ש... מה, סתם? אז לקחו את הכסף. חכם אמרו, יש יהודי שעושה את העבודה, ויש כבר כסף ואישור של משרד הדתות. אז יהיה רב. היום זה הרב המיתולוגי, שרמת נגשימים, בחזקל דאום. אם לא היינו באים בזמן, זה לא קורה. אני, תראו איזה מהפך רוחני קרה בהתיישבות הזאת. בשנים הראשונות נהגו במוצאי שמחת רואה לעשות הקפות שניות ברמת מגשימים. באנו, רקדנו, שמחנו, היה יפה מאוד. אחרי הקפה השביעית החזירו את הספרים לארון. ואז עד פרץ ריקוד סוער מעורב. בנים, בנות. אמרתי, שומו שמיים, עכשיו רקדתם ספרי תורה. אז מה זה, מה בוער עכשיו לרקוד בכזו התלהבות, לרקוד מעורב, מה? אמרתי, יותר אני לא בא. אם תלכו, תגידו ברמת מגשימים, מישהו היום היה מעלה את הדעת, אתם יודעים איפה הישוב נמצא היום? מי הקים את תלמוד התורה פה בחספין? אברכי הישיבה רצו כל הזמן, הרמים כל הזמן דיברו להקים תלמוד תורה, אבל הם, אתם יודעים, הם בטלנים. הם לא הצליחו. מיקי, שני חבר'ה מרמת נגשימים, בני רמת נגשימים הקימו את זה. אז הדבר הזה קרה. אבל אני חושב שקרה, אבל זה לא חד סטרי. אני חושב שזה דו-סיטוי. זה לא רק שאנשי התורה, הישיבה, כלל, מה שלא יהיה, ישפיעו ביישובים, ויש לזה השפעה יוצאת מן הכלל. זה גם הפוך. תורה שצומחת מתוך אזור התיישבותי, מתוך קשר אל האדמה, אל החקלאים, אל המציאות, זה תורה אחרת. זו תורת חיים. זה לא תורה רחפנית, בעיר, ככה אתה לומד משהו מנותק. זה בתוך החיים. אני בתור רב יישוב. רב יישוב צריך לדעת לפסוק בכל ארבעת חלקי השולחן ערוך. הכל, זה חי, הכל חי. זה תורה חיה. זה גם מעצב דמות אחרת של תמיד חכם. משהו עם רגליים על הקרקע, משהו יציב, משהו שורשי עמוק, שצומח מתוך המציאות. לא איזה רחפנות, לא איזה תורה רטילאית, אלא הכל מחובר למציאות וצומח ממנה באופן הרמוני. זה תורת חיים, זה משפיע בשני הכיוונים. התורה השפיעה על התיישבות, וההתיישבות השפיעה על התורה.
נחזור לזה אחר כך, אני רב, אבל אמרתי ש... צמחנו כן, מכל הבחינות פי כמה וכמה מונים, גם במישור החומרי, גם במישור הרוחני. באמת היא שהרבה פעמים הייתה לנו התלבטות, הציונות הדתית, הציונות הדתית עשתה כמה וכמה חידושים מאוד חשובים, המציאות הזאת של ישיבת הסדר זה שילוב שלא היה כמוהו. הציונות הדתית למשל חידשה, וזה היה פה כן בישיבה מההתחלה, היא חידשה את לימוד התנ"ך. בישיבות, במאה השנים האחרונות, זנחו את לימוד התנ"ך. תלמידי חכמים ידעו את התנ"ך לפני ולפנים, בעל פה, כל השנים. תלמיד חכם שלא יודע חפדה לספרים, איך יעלה על הדעת. אבל בישיבות, זנחו את הלימוד הזה, הכירו את התנ"ך דרך הגמרא, אתה לומד את הפסוקים בתוך הגמרא, לפי זה אתה יודע. הציונות הדתית המציאה מחדש לימוד התנ"ך וקרה דבר מדהים. אתה רואה? עולם שלם נפתח. מה שהראשונים קראו פשטות המתחדשים בכל יום, עולם שלם, עולם גדול, עולם מופלא, צמח מחדש. וכך אפשר למנות כהנה וכהנה, אבל לפעמים היה לנו קצת הרהורים, האם אנחנו באמת מצליחים בחינוך שלנו. יש אחוז לא קטן של דתל"שי, וגם אתה שואל את עצמך, בחורים לא יושבים, לומדים בישיבת הסדר, מה, כמה זה באמת מחלחל פנימה? כשהם יוצאים אחר כך אל החיים. אז מה מהישיב בוחר, מה מהתורה שלהם נשאר? הוא יוצא, אז הוא נהיה רופא, עורך דין, כלכלן, לא יודע מה שיהיה. איפה השליחות התורנית, הדתית שלו? לפי מספר עורכי הדין הדתיים שיש, אז אנחנו היינו צריכים היום להיות... בית המשפט העליון היה צריך להיות היום כולו דתי. אבל כל אחד עורך דין לעצמו, שום של... אתה לא רואה את ה... לא צמחה איזו תחושת שליחות שהם הולכים לעשות ל... יש כאלה שהדגישו באמת את הנושא של המשפט העברי, יש כאלה ששילמו על זה גם מחירים כבדים, אבל אם כל מי שצמח בישיבה ואחר כך נהיה עורך דין היה רואה בזה שליחות, אני היינו היום מקום אחר. נראה כאילו זה נעלם, אתה לומד כמה שנים, אחרי זה אתה פתאום הופך להיות סתם בן אדם. כמה בוגרי ישיבות הסדר אחר כך נניח לומדים דף יומי? יש, ודאי שיש. אבל כמה? 10%, 20%, 90%. תבדקו. לא יודע. אז
כן, היו לנו הרבה פעמים הרהורים, האם אנחנו בכלל, אולי אנחנו לא בסדר, אולי צודקים החרדים שאומרים, נור תירה, רק תירה. אז כאן קרה במלחמה האחרונה משהו שפתח לנו את העיניים. מבחינה זאת, אנחנו מקום הרבה יותר גבוה ממה שהיינו לפני 50 שנה. לפני 50 שנה, אחרי מלחמת יום הכיפורים, תראו, מלחמת ששת הימים הייתה הערה במלחמת ששת הימים. מי שיגיד לכם, מי שהיה שם ויגיד לכם שהוא לא ראה את זה, אז הוא משקר. מלחמת ששת הימים, אני הייתי בירושלים, ואני ראיתי איך שהשמיים נפתחים, ואני שמעתי את משק מלאכי המלאכים, כנפי המלאכים, ומשק הגאולה שמגיע. אפשר לחוש את זה. זה לא אני בירושלים. גם באותה שעה בניו יורק הרגישו את אותה הרגשה, וגם במוסקווה. העלייה ממוסקווה, העלייה מברית המועצות לשעבר, באה במלחמת ששת הימים. ואותו דבר מארצות הברית. שאלו השנה את הרבנית טובה... מה? ליכטינשטיין, כן. הרבנית טובה ליכטינשטיין. ראינו אותה, והיא אמרה, הם שמעו את אותה משק כנפי השכינה, הם שמעו שם בניו יורק, ולכן עלו ארצה. החרדים הרימו ידיים, נכנעו. הציונות ניצחה. הם בכלל, הציבור החרדי ספג מכה, כולנו ספגנו מכה נוראית בשואה, אבל כל מרכזי התורה חרבו, והם התחילו פה ככה מעטים, והנה הציונים מנצחים, אז הם הרימו ידיים. אחר כך באה מלחמת יום הכיפורים, אסון גדול, ואז נשמו לרווחה. ברוך השם, הציונים לא מנצחים. אפשר לחזור לשגרה. לא קרה שום דבר. זה החרדי. אבל בציבור הכללי, היה מה שאתם רואים בתקשורת, את האבל המתמשך, אז זה התחיל שם. מי שזוכר, כל שנה לפני יום כיפור, במקום לדבר על יום כיפור, אז אמרו, התחילו לנו, יש פסטיבל האבל של יום כיפור. זה התחיל אחרי המלחמה, את השנה הזאת שאחרי המלחמה, אף אחד לא שאל אז אם לשמוח בשמחת תורה. אל תתבלבלו. אף אחד לא העלה אז על דעתו אפשרות שלא לשמח בשמחת תורה. זה המצאה חדשה. תראו, אני הייתי פה בגולה, אבל אחרי שרמת נגשימים נפלה, אחרי שהסורים הגיעו לרמת נגשימים, אחרי
כשהסורי הראשון נכנס לרמת מגשימים, אז אורי מאיר יצא בצד השני. אמרו לנו להתפנות, זה היה 3-4 לפנות בוקר, הגברים שנשארו, אמרו לנו מהר להתפנות, כל רכב שעוד איכשהו זז, עלינו עליו ונסענו. כי הטור הסורי כבר התקרב וכבר היה פה על הגדרות, טלסקי נפל. ואנחנו התפנינו, זה היה באמת, הייתה לפני כן הפגזת אימים פה, ופתאום הסתרר שקט, ניצלו את זה כדי שנצא, ושום דבר לא עמד בינינו לבין טבריה, לא היה שום דבר. אם הסורים היו מנצלים את ההזדמנות וממשיכים הלאה, אז הם היו בטבריה. אבל הם נצרו פה, לא פה, בנוב. הבתים של נוב היו כבר בנויים, השלדים היו בנויים, אנשי נוב בנו, היו פועלים אצל הקבלן, אצל הסוכנות, אבל עדיין לא גרו שם, כי עדיין לא, בפנים לא היה עוד כלום. היו רק שלדים, והסורים הגיעו עד נוב, נעצרו שם ממש בשדות נוב. אז זה אחד הניסים של המלחמה. אבל רמת מגשימים, אורי מאיר, שיצא אחרון, היה גם ראשון לחזור. יומיים אחר כך הצבא כבר היה פה חזרה, ואורי מאיר כבר היה במשק, אסף את התרנגולות. כל המשק חזר. אני, אנשי נוב גרו אז ברמת מגשימים, אני קיבלתי, היו לי 4 ילדים, נתנו לי אפילו דירה בזכות הישיבה, נתנו לי בית ברמת מגשימים. אנשי נוב גרו בעורבות, איפה שאחר כך ישיבה קמה, וישיבה קמה לפני כן, אבל בהמשך, איפה שהעורבות של רמת מגשימים, שם אף אחד לא גר, אז הם שיפצו את זה קצת ישו שם. אני, היה לי בית, אבל זה היה בית היחיד שספג פגיעה ישירה. פגז חדר לתוך הסלון. אז אני, גם אני, אחרי חודש כבר גמרו, תקנו לי את הבית, ואני כבר הייתי חזרה. לא חיכו שהממשלה תסדר את העניינים, ואז אנחנו נחזור. חזרנו כדי שהממשלה תדע שהיא צריכה לעשות. ילדי נוב נסעו לגן. משרד השיכון גמר תוך חודשיים, זה לא יומן, מבצע אדיר, הוא גמר תוך חודשיים את הבתים בנוב, בחנוכה כבר נכנסו פנימה. בחודשיים גמרו בתים, לא היה דבר כזה מעולם. וילדי נוב נסעו לרמת מגשימים בנגמש, לגן, כי בגרובר היה טפטוף פגזים כל הזמן. מישהו אמר חכו, שהממשלה תארגן, הם נסעו. זה הרוח הגולנית. אז, אבל מה, מעבר לזה, באמת היה, הייתה אווירת, היו הרבה גורמים שמאוד ידדו את אווירת האבל. אפשר להאריך בזה, אני לא, אבל הדבר אחד היה, ישיבות ההסדר היו חדשות, וספגו מכה קשה. בהר עציון נפלו 8 חללים.
אז הישיבה ארגנה הספד. הספד מאוד מכובד, מרגש. הרב עמיטל הספיד את קראו להספד הזה על שמונה נסיכי אדם, על פי על פסוק. שמונה חללים, שמונה נסיכי אדם. והוציאו את זה בחוברת מודרת, זה היה מאוד מאוד מרגש. הוא פתח את ההספד ואמר, ותהי התשועה ביום ההוא לאבל לכל העם. זה כתוב במלחמת אבשלום. אבשלום נהרג, ודוד בוכה בני בני אבשלום, אז העם מתגנב, ותהי התשועה ביום ההוא לאבל. אז הוא פתח הרב עמיטל בפסוק הזה, הייתה תשועה, אנחנו עומדים בשערי דמשק, בשערי קהיר, אבל ותהי התשועה ביום ההוא לאבל לכל ישראל. אשתי כתבה לו, אשתי הייתה תלמידה שלו, אני הייתי גם שכן שלו בירושלים, בגבעת מרדכי. אז אשתי כתבה לו, תסתכל בפסוק הבא, יואב בא לדוד, אומר לו, אם אתה לא יוצא, אף אחד לא יישאר. ודוד קם ויוצא אל העם, יושב ומקבל את העם. היא אומר, כתבה לו, אתה מנהיג, אתה לא יכול להתאבל. אחרי כמה חודשים היה אצלנו הרב ברויר בא, נתן, היה שבת בנו, נתן שיעורים יפים כדרכו, והוא היה חבר קרוב מאוד של הרב עמיטל, ואנחנו ישבנו, דיברנו, אז תוך כדי שיחה הוא אומר, הייתה איזו אישה טיפשה שכתבה לרב עמיטל, אז אשתי אמרה לו, זו אני. אז הוא בלה את הלשון. הרב עמיטל לא היה לבד. אמר לי הרב, כן, ראש ישיבת הכותל, הרב... הרב הדרי, כן. אמר לי הרב הדרי, הוא אומר, הרי מציאות, הוא יושב, הוא נמצא בראש המגדל, רואה רחוק, אנחנו נמצאים למטה, אנחנו קיבלנו מכה גדולה על הראש, לנו, אנחנו לא במקום הזה. ואני רוצה לומר לכם, שבשנה האחרונה, אנחנו שמענו מחיילים, מאבותיהם, אמותיהם, חבריהם, דברים מדהימים, כמו רב צבי יהודה. לא יאומן. באיזה מקום אנשים נמצאים. וזה לא דברים שאומרים מהשפה לחוץ. זה לא דיבורים. אנשים אמרו את זה כשמתם מוטל לפניהם, או כשהם יוצאים לקרב והם יודעים מה המחיר שהם עלולים לשלם. זה כנה, זה אמיתי, זה לא פרזות. איזה דיבורים? מי צריך ספר מוסר? בעשרת ימי תשובה, תפתחו, תקראו, מה הם אומרים? בישיבה כאן, בחור, אין לו לא יד ולא רגליים, ותראו איפה הוא נמצא. לא יאומן. איפה? אנחנו לא מגיעים לקרסוליהם.
איזה דברים מופלאים. אני הייתי אומר שאפילו הדטלשים, תמיד אנחנו חשבנו שהנה, הדטלשים זה הכישלון שלנו. אפילו מה שהדטלשים שלנו ספגו, פילי פלאות. אתם לא מכירים את משה חיים שפירא. משה חיים שפירא היה מנהיג המפד"ל, זאת אומרת, הציונות הדתית, במשך הרבה שנים. כבר שכחתם שהיה יהודי כזה, לא, אתם לא אשמים. הוא לא היה הוגה דעות גדול, לא, אבל לא היה מנהיג בפועל. השר, שר הפנים, היה מנהיג, המנהיג הבלתי מעורב של המפד"ל במשך הרבה שנים. הנין שלו, הנר שפירא, הנר שפירא, אני לא יודע אם הוא דטלש, הוא התלבט, היה ככה וככה, אני לא יודע את הפרטים, פעם עם פאות וזקן וזה, ופעם בשמחת תורה הוא היה בנובה. אבל איזה בן אדם, איזו גבורה. עומד במיגונית, מרגיע את כולם, עומד בפתח, זורק חזרה שבעה רימונים, עד שהוא נהרג בעצמו. חז"ל אמרו, חיפשו, מה היה שבחו של בר כוכבא או בר דרומה, תלוי בגרסאות. מה היה שבחו של בר דרומה? שהרומאים היו יורים בליסטראות, והוא תפס את הבליסטראה והחזיר אותה חזרה לרומאים. זהו. איזה גבורה. וזה אמיתי, זה לא מניפולציה, זה לא פטפוטים, זה בחיים. ברגע הכי קריטי, אדם מוסר את נפשו. אין דבר יותר אמיתי. יש לו בחירה, הוא יכול לברוח, יכול... אז כן, יש לנו מה ללמוד. מי שחשב שכבר נגמרו המלחמות ונגמר החלוציות, הכל נגמר, אז זה היובל הקודם, העולם הקודם. עכשיו יש יובל חדש. הנה, אני הזנתי את הכל אל ההוא לעבור מחדש. צריך להרים כעת את כל את הגולן, את הגליל. זה משבר קשה, תדעו לכם. יש לנו עבודה קשה מאוד. הגליל גם ככה היה על הפנים, הייתה הגירה שלילית. עכשיו הוא במקום היום ונורא. אחרי שנסיים את הכל, לשקם את הגליל זה פרויקט. אנחנו כולנו צריכים להתגייס למאמץ הזה. אז הנה, יש לכם... לא גמרו לכם את העבודה, יש לכם הרבה פרויקטים, יש הרבה מה לעשות, מחכים לכם. אתם לוקחים על הכתפיים שלכם את הדבר הזה. ואם בכל זאת לגעת משהו במאמר, זה מאמר ישן, זה כבר היה לפני חצי שנה, שכחתי כבר ש... אבל למרות שהוא ישן, שום דבר שם לא התיישן.
באמת יש לנו בעיה קשה מאוד, הציבור החרדי זה דבר נורא. קרה דבר נורא. מה שאני אמרתי קודם, שאנחנו פה יוצרים תורת חיים, בציבור החרדי זה נחשב מילת גנאי. תורת חיים, מה אתה... תירה, נור תירה, אל תשלבו. השילוב הזה, זה כבר לא בסדר, אסור לשלב שום דבר. לא אני המצאתי את הביטוי תורת חיים, כבר כתוב, אבל שהציבור החרדי, תורת חיים, זה הציונות הדתית, זה עבירה, זה כבר עבודה זרה. אבל מרוב שהם לא תורת חיים, אז זה כבר לא תורה בכלל. נלמד, קרה משהו נורא. אנחנו מקשיבים, שומעים דברים שאומרים. ואתה עומד תמה. זה ברית חדשה, זה תורה חדשה, זה לא, אין לזה שום קשר לתורה. תורה, מעולם לא היו דברים כאלה. מה? לא צריך צבא? מה פירוש? יש מלחמה, תראה, מה אתם עושים? מה אתם עושים? למה הם לא באים במוניהם? עם כל מיני מילים וסיסמאות, מסירות נפש, מסירות נפש, מסירות נפש בפטפוטים. מתחבאים מאחרי הגמרא. כשעם ישראל נמצא במצוקה, כל מיני הזיות. לא ראינו ככה, לא את התורה כזאת, לא דברי הראשונים, לא דברי האחרונים, איזה מין פלפולים של הבל. אז זה קרה עכשיו במלחמה. תארו לעצמכם שהצבא יפקיר את אלעד. מה הם יעשו? זה חלילה. הציבור הזה, הציבור החרדי, היה ציבור רציונלי, מאוזן. היה לנו ויכוח איתו, אבל הוא היה רציונלי. תראו, אין כמו החרדים שמקפידים על ענייני רפואה. כשקורה איזו מחלה, יש הרב פירר, או הרב פירר הולכים לרופא הכי טוב, לא סתם. ככה היו הולכים לרופא. המציאו את הרב פירר שתוכל ללכת לרופא הכי טוב, לא פחות. מי צריך רופא? תלכו, כתב הרמב"ן, מה לרופא בבית יראי השם? אתה ירא שמיים, אתה לומד תורה, תורה מגנה. מה אתה צריך רופא? בא רופא בלי כיפה ומחלל שבת, אתה תולה בו, מה אתה רוצה מהרופא? תנה לקדוש ברוך הוא, תגיד פרק תהילים ושלום לישראל. הציבור הזה רציונלי, גם היום, כשזה נוגע לעניינים פרטיים שלו, הוא יהיה רציונלי. אבל כשזה נוגע לענייני ציבור, חיי, לא רק פיקוח נפש, פיקוח נפש לאומי, ציבורי, פתאום כל מיני הזיות. אפשר לסמוך על מה? סומכים על הנס. אתן בהלכה, כתוב שלא סומכים על הנס. מה אני יכול לעשות? המציאו תורה חדשה. רק כדי
לשמור על המובלעת הזאת שנוצרה, שהיא באמת בעצמה כבר יצירה חדשה שמעולם לא הייתה, וגם היא לא יכולה להתקיים. אני לא אמשיך מזה, אפשר לדבר על זה, אבל זה גם, זה המאמר. אבל כשאנחנו משווים את שני הציבורים, אז אני לא רואה מישהו שמגיע לקרסוליים, בכל הציבור החרדי אין מישהו שמגיע לקרסוליים של כל אלה הגיבורים הגדולים שאנחנו דיברתי עליהם קודם. ותלמידי חכמים גדולים מכירים את זה. אמר רב אושר וייס, פוסק חרדי חשוב, אמר, הוא ביקר חייל שנפצע, קרתו לו, לא משנה פרטים, קרתו לו את הידיים, והוא שאל, מה? תלמיד עליו הוא דיבר. השאלה הייתה, הוא שאל אותו, על איזה יד הוא צריך להניח תפילין. אין לו ידיים, רק זרוע. אז על איזה יד הוא צריך להניח תפילין? וכשהוא יקבל פרוטזה, אם הוא צריך שחיינו. אז הוא אמר את זה, אמר את זה ובכה. או רב שאול אלתר, היה סיפור, מישהו זוכר, בעוטף, מישהו שגם כן איבד את ה... איבד יד, כי הוא החזיק כל הזמן את ה... את הידית של הממד, והוא בא לבקר אותו, אז הוא אמר לו, בחור דתי, לא זוכר בדיוק מי זה היה, אז הוא אמר לו, בחור שמקפיד להניח גם תפילין של רבנו תם, ואמר לו שהוא איבד אותם, אין לו את התפילין. אז אמר רב שאול אלתר, שאול אלתר הוא בנו של הרבי מגור הקודם, ראש ישיבת שפת אמת, ויש לו עכשיו את הקהילה שלו. יהודי מפתיע, כי ראש ישיבת שפת אמת שמדבר בעברית, עברית מודרנית, מדבר, זה דבר, חידוש מדהים. וכשהוא שמע ממנו שזה מה שהוא רוצה, הוא אמר, יש לו את התפילין, תפילין של רבנו תם, של האמרה אמת, הרבה הקודם, הקודם, הקודם. האמרה אמת היה הרבה מגור הגדול, היו לו מיליון חסידים. כל פולין הייתה שלו. והוא ירש את התפילין של רבנו תם שלו. אז הוא נתן לו את התפילין של רבנו תם, שהוא עצמו לא העיז להניח, פעם בשנה הוא היה מניח, הוא נתן לו את התפילין הללו. אז אנשי אמת מכירים את הדבר הזה. וזה, לכן, עוד יש תקווה. גם הציבור החרדי עוד יעשה תשובה, וגם הוא יחזור לעמוד רגליו על הקרקע, ויתחבר לכלל ישראל, ויחד, ויחד ננצח. אמן. ערב טוב לכולם, כמעט בוקר טוב. שמי שמעון טל,
ואני יכול להתחבר לכל כך הרבה דברים שנאמרו כאן לפניי. אז מדברים על שנת היובל, ויוצא פה קול ברמה, כל כמה זמן יוצא קול ברמה? אחת לשנה? יופי. אני מחזיק פה את קול ברמה של אלול תשל"ה, כן? מודפס במכונת כתיבה, כאן בישיבה, כאן אפשר ביגל להזכיר ברמת מגשימים בישיבה. כותב פה מאמר הרב אלפרין, הרב מילר, פרופסור שלומי נאה, פרופסור לתלמוד, יש כזה דבר, גם פרופסור לתלמוד, הרב יואל קטן, איך אמרת, גדולים וחכמים, ואני הקטן הייתי ממונה על מדור של הדף האחרון של החוברת, שכמה נעשה בישיבה. בדרך כלל היו פותחים את החוברת הזאת מהדף האחרון, ומגלגלים מעלה. דרישות שלום. זמנים חדשים, פזמונים חדשים, והפעם זמן אלול תשל"ה. אלול תשל"ה זה בדיוק שנתיים אחרי פרוץ מלחמת יום כיפור, שנה אחרי שקברו את אחרוני חללי יום כיפור, שקברו אותם שנה אחרי המלחמה, כי הם היו קבורים בקבורה זמנית. כשעוד ריח המלחמה, ודאי פה בגולן, היה חזק באוויר, והאווירה בישיבה הייתה באמת של הצורך שלי להתחדש, לבנות מחדש, ואני כותב פה על שיש פה איזה חידוש, מראה חדש, צעיר ורענן, בזכות הצבעים המאוד מיוחדים, אדום לעמודי התמך של החלונות, צהוב לחלונות עצמם, סגול לקירות ועוד כהנה וכהנה, אל תחפשו את זה לא כאן וגם לא שם בעורבות, כמו שרביגל אומר, זה באמת היה עורבות של סוסים, אז ככה שכל האדום וסגול וצהוב היה ממש ממש מלבב, מרענן, ובאמת היינו ספוגים עוד בריחות ובמחאובים של המלחמה, והצורך הזה להתחדש, והיה באמת לימוד מאוד מאוד חזק של איזה דווקאות כזאת, של אף על פי כן, התנערים מאפר קומי, ובאמת זה מרגש 50 שנה אחרי להחזיק את שניהם ביחד, כן, קול ברמה, ושמשמרים את השם, זה חשוב מאוד. כשאני כתבתי, כשרב נתי פנה אליי לכתוב מאמר, אז קודם כל אמרתי שאני לא כותב מאמרי הלכה ולא תורות גדולות, אני מספר סיפורים. הוא אמר לי, אף על פי כן, על מנת כן. אז עלה במוחי, כאילו איזה סיפור, זה לא בדיוק, בניתי את זה כסיפור, על הניגונים שמתרוצצים בין בית הכנסת, ונגיד מועדוני שירה בציבור, בין הריקודי עם, שרביגל הזכיר, שגם אני רוצה להזכיר לך, רביגל, שהמרקיד, אתה זוכר מי היה האקורדיוניסט שהרקיד? עמי אנטמן, שהוא... הוא בעצמו. הוא בעצמו נהיה חרדי, שהוא מזדעזע מעצמו, אבל היה לו את הזכויות האלה של לשמח פה וכזה תמימות, אני חושב שבאמת זה משעשע לחשוב את המעברים האלה. אז פעם אחת שעברתי לפני התיבה, ממש לפני שנים, ושרתי, אמרתי את הקדושה בניגון, שאולי אתם לא מכירים, רביגל אולי כן, הו אלוהינו, הו אבינו. יופי, מכירים, זה על שפת ים כנרת, כן? אז מישהו אמר לי, ערב שירה עשית לנו פה. זה מאוד העיקה בי ככה, ואם כן, מה, הניגון הוא ניגון, זה מדבר על ילד שלומד תורה מפי אליהו. כמה תמימות, כמה מתיקות יש בדבר הזה. ואם המחשבה הזאת עוברת בראש, כששרים את קדושה, באמת, אבל יותר מזה, כמה ניגונים יש שאנחנו באמת חושבים שהם נולדו בציונות המתחדשת, והם באמת השורשים שלהם הרבה קודם, בחלי קודש, כן?
הדוד, אני קורא להם דור המורדים, שבאו כאן בעליות והקימו קיבוצים, הם היו ספוגים בניגונים האלה מבתי הכנסת, מבתי המדרש, הלבישו על זה את המילים החדשות, שהן יפות כשלעצמן, ואחר כך זה נהיה מוכר כשיר של שירה בציבור וריקודי עם, ואז כשזה חוזר לבית הכנסת, אז עשית לנו ערב שריקודי עם בבית הכנסת. אז היום אנחנו מכירים את זה הרבה יותר, ואולי אנחנו לא, אפילו לא שמים לב. בעדות המזרח, אני חושב שגם בפיוטים של ימים נוראים וסליחות, אז זה מאוד אוהבים, יש מנגינה שעוברת בלך דודי בקדושה, ופיוט. המילים הן, עץ הרימון נתן ריחו, אף אחד לא יודע איזה ריח יש לעץ רימון. זאת אומרת, שכתבו את השיר הזה גם באיזה געגוע לארץ ישראל, משהו ממש, עץ רימון שגדל בין ים המלח וירחו, לא גדל שם אף רימון ואין לו ריח בכל מקרה, אבל גם איזו תמימות מתוקה של געגוע לארץ ישראל. אבל, וכבר הלבישו על זה גם שהלחנו של אחד המלחינים של המאה האחרונה, ולא היא, זה בא מיהודי בוחרה עוד הרבה לפני כן, זה היה בבית המדרש, זה היה בבית הכנסת, יצא לציבור וחוזר לבית המדרש. והתנועה הזאת היא מאוד מאוד יפה. אני חושב שהיום, שכל כך מרגש ששרים את תפילה לשלום חיילי צה"ל, במנגינה של אל ארץ צבי, זה מרתית, כן? אז כאילו, זה יפה מאוד שה... מנגינות כאילו חילוניות נכנסות לבית הכנסת אל התפילה, והלאה, ונתנה תוקף שכבש ממש הרבה קהילות, נתנה תוקף של בית השיטה. אז אני סיפרתי בחוברת, אני לא אגלה עכשיו, כן, תסתכלו, שהשיר, גם אני חושב שרביגל, טוב שאתה פה עודר, נוגית שאתה מפרסי השניים ומלאכיה נרדמו כולם, רוח נושבת על פני המים, ילד פוסע על החוף דומם. סיפור מתח, עוד ארבע שורות. ילד עצוב ובגום עיניים, ריח רוח, ריח נושבת במרחב אין סוף, אם לא יאורו כל מלאכיה, איך תגיע הדוגית לחוף. סיפור מרתק של נתן יונתן שכתב את זה, מה הייתה הכוונה שלו, מה הייתה ההשראה שלו. ואני ניגנתי את זה בזמנו כשלמדתי לנגן, ואבא שלי שאף פעם לא כל כך התעניין בכישרונות המוזיקליים שלי, פתאום בשיר הזה ממש, אוי, אתה צריך לנגן את זה פעם איתי. אתה מכיר את המנגינה הזאת? מאיפה שתכיר. אז... פתאום במנגינה, בשיר הזה, הוא ממש ככה התלהב, ולא אמר לי כל כך למה. עוברות השנים, וממש בשנה האחרונה לחייו, לפני 3.5 שנים, הוא היה אצלנו בבית, בחודשים האחרונים, והתחיל לנגן, לשיר את השיר הזה בסעודה שלישית. אבא שלי היה נורא כזה שמרן, היה שר את הניגונים מגליציה בדיוק, ניגונים, מלמולים, ככה של זמירות, בדיוק כמו שאבא שלו וסבא שלו שרו, ופתאום הוא מכניס את הדוגית הזאת לתוך הסעודה השלישית, ואמר שהרב נריה, זכר צדיק לברכה, שר את זה בסעודה השלישית בישיבה. אבא שלי היה במחזור הראשון בישיבה בני עקיבא בכפר הרועה עם הרב נריה, וכל השנים האלה הוא לא סיפר לנו את הגעגוע הזה, וכנראה ככה ברבות השנים זה עולה וצף.
ואני עשיתי קצת חקר, מה הדליק ברב נריה דווקא את השיר הזה, להכניס אותו לסעודה שלישית. לא צריך הרבה דמיון. זה, כן, מלאכים נרדמו, ואיך הם, לאן תגיע הדוגית הזאת בסוף, כן? אנחנו מכירים הרבה שירים מהסגנון הזה, חסידי חב"ד שרים, שיר כזה על העגלון, ש... מבזבז את הזמן ושותה לשוחרה, וזה הולך ככה. סתיוויה פתאום, וואו, פייטניצו, התחלתי לשתות ביום שישי, וואו, פייטניצו, פרפוביה, יא פרבות, מינטליצו, הפסדתי את העגלה שלי מרוב השכרות, וככה הוא ממשיך לילל את השיר, וחסידי חב"ד שרים את זה ברוסית, באוקראינית, במילים האלה, ואז הוא אומר, טרבה, טרבה, זנתי, יגוליים, צריך לדעת איך, מתי לטייל, צריך לדעת מתי, ואז הוא אומר, ואז הוא אומר, צריכים לתת תשובה לפני הבעל הבית שלי, ואז הוא עובר ואומר, הוא אומר, טרינקן יין הזוי ומים נשתה, יין כמו מים, הוא אומר, זוג נע לצוזה מן חרוז לחיים, ואתה תשמע מן השמיים, שזה בפיוט בראש השנה ויום כיפור. אז במילים האלה, ברוסית, ובוכים ושמים את זה ישר על, מקום, על התפקיד שלנו בעולם, ואיך נבוא לפני בורא עולם, ואיזה תשובה אנחנו ניתן. אז בסוף נרים כוסית לחיים ונתפלל שהקדוש ברוך הוא יענה לנו. אז גלגולו של הניגון הזה בעיניי מרתק, כדאי לקרוא, כדאי לקרוא. ושנזכה באמת לנגן ניגונים מעומק הלב ולכוון כוונות טובות, במיוחד עכשיו בימים הנוראים, שהקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות, את הניגונים ואת הכוונות, ושישלח לנו גמר חתימה טובה, שנה טובה.